עוד לא תפסו אותו, זה לא זמן. 200,000 שקל לשנה. כדי שמנכ״ל יצריק סכום כזה ירון, לא מספיק שהוא יהיה מבריק, או שנקלעו לאותו מצב, הרי ידוע שהוא משבר על עיתוי הטוב ביותר לבחון את נקודה של חברה עסקית. והפרשה השנייה, כאשר עובדי טלפון מסוכים של עובדי החברה, במה שהגיע לבית הדין הארצי, וזכה לתינון פסק דין טלפון, שהוא נכון להיום מכתיב את כללי העשה ואל תעשה של מימדים בטלפון. תנו לב, זה לבן חדש, מבריק, ממש חדש, כאילו שמתם אמבטיה חדשה, פשוט מעולה.